ערב טוב ושבת שלום לכם. ממשלת ישראל עומדת כנראה בפני רגע מכריע, האם לקבל את הצעת חמאס לשחרור חטופינו שבעזה או לסרב לה. ובערב הזה אנחנו רוצים לפתוח בשתי כותרות משמעותיות הנוגעות לעניין הזה, לסיכוי להגיע לעסקה וגם למאמץ לחיסול בכירי החמאס ברצועה. אנחנו פותחים איתך סולימאן מסמודה. למרות מה שנראה התקדמות ופריצת דרך במשא ומתן בישראל, אולי מצננים את ההתלהבות הזאת בדרך לעסקה. נכון, וארגון אחד בכיר מאוד שהוא מצנן כרגע את ההתלהבות הזאת, והוא השב"כ, ואנחנו חושפים הערב שהשב"כ העריך בדיון ביטחוני סגור שחמאס הגיש את התשובה שלו לעסקה כדי להרוויח זמן ולגרור רגליים. זה קורה מואב בדיון סגור שהתקיים לאחרונה בהשתתפות בכירים בשב"כ וגם בצה"ל, שבו העריך הארגון שחמאס מעוניין בגרירת רגליים בנושא המשא ומתן. כך אומרים לנו אנשים שהשתתפו באותו הדיון, ואנחנו יכולים גם להגיד, מואב, שיש חילוקי דעות בתוך הצמרת הביטחונית בעניין תשובת חמאס שהוגשה. יש גורמים שרואים בתשובה הזאת התקדמות מאוד משמעותית, התקדמות קונסטרוקטיבית, וגורמים אחרים, כמו שאמרנו, כמו בשב"כ, סבורים שמדובר בקניית זמן וגרירת רגליים. תכף נרחיב על כל הדברים האלה, רק נגיד שבשב"כ סירבו להתייחס לידיעה. תודה סולימאן. רועי שרון, בעניין הזה, האם במערכת הביטחון ובצמרת המדינית רואים התקדמות משמעותית בתנאים החדשים שהגיש חמאס, שינוי מהעץ הגבוה עליו הוא טיפס עד כה? כן, בעיקר עם שני תנאים שלפני שבוע חמאס הוסיף כדי להקשות על העסקה, והתנאים הם קודם כל עצירת המלחמה לפני שמשחררים את החטוף הראשון. חמאס ירד מהתנאי הזה. לגבי החזרה של כל העזתים מדרום הרצועה לצפון הרצועה, זה עדיין במחלוקת, אבל זה לא נראה כרגע דיל ברקר. אין את התנאי הזה של כולם חוזרים באופן גורף. ישראל גם תוכל לבדוק גם אם יהיה מדובר בגברים, וצריך להגיד על זה שעסקה כזאת, מעבר כמובן להחזרת החטופים והחטופות, היא תסייע לצה"ל ותסייע לישראל גם בהמשך המלחמה. קבלת תחמושת נוספת מארצות הברית, חיזוק הלגיטימציה בעולם ושיפור המוכנות הצבאית, אלה דברים שישראל צריכה את העסקה מעבר להחזרת החטופים, וגם את זה צריך לקחת בחשבון. אנחנו כמובן נדון בהרחבה, גם בפרטים, גם במשמעויות של תשובת חמאס לעסקה לשחרור חטופים. סולימאן, אני חוזר אליך עם כותרת שנייה. מרואן עיסא, מי שמוגדר מספר 3 בחמאס, הותקף כנראה באופן אגרסיבי ומאוד מאוד ברוטלי על ידי כוחותינו. עד כה לא היה ידוע אם הוא חוסל או לא, ואתה מפרסם מוקדם יותר היום שכנראה התשובה היא חיובית. זה לא באופן אבסולוטי, זה לא ב100%, אבל כפי שפרסמנו לראשונה היום בצהריים מואב, מתקיים דיון ביטחוני כמובן שמדובר על הקבינט המורחב, ושם גורמי הביטחון, צה"ל ושב"כ, מעדכנים את הדרג המדיני שמתרבים הסימנים כמעט אני לא רוצה להגיד ב100%, אנשים ששתפו שם בדיון אומרים 90%, לכך שבכיר חמאס, רמטכ"ל הארגון מרואן עיסא חוסל, ושם נשמעים התייחסויות של השרים, אבל התייחסות של האיש הבכיר ביותר שם, ראש הממשלה, אומר באותו הדיון, זהו הישג חשוב ומשמעותי לישראל, כך אומר ראש הממשלה. אז בשורה התחתונה מואב, בסבירות גבוהה מאוד מאוד מאוד, ולפי גורמי הביטחון שגם מעדכנים היום בקבינט את הדרג המדיני, רמטכ"ל חמאס מרואן עיסא איננו. תודה סולימאן. אנחנו מדברים הרבה על המתיחות בעזה, אבל ההסלמה הביטחונית נמצאת גם כאן בתוך ישראל. אתמול פיגוע קטלני, והיום המונים ליוו למנוחות בדימונה את רב נגד אורי מויאל, שנרצח אתמול בפיגוע הזה, פיגוע הדקירה בבית קמה, מיד לאחר שנטרל את המחבל בגבורה. קרוביו ספדו לו, סיפרו על אדם שהיה אור גדול ואבא לכל החיילים והחיילות ששירתו תחתיו. הנה הדיווח של כתבנו יונתן רווה. וירבה להשיב אפו ולא יאיר כל חמתו, והוא רחום יכפר עוונה ולא ישחית, וירבה להשיב אפו ולא יאיר כל חמתו, וכיפר אדמתו עמו. בית העלמין בדימונה התמלא היום בקומטות ירוקות. בן העיר רב נגד אורי מויאל שנרצח בפיגוע אתמול הובא למנוחות. גיבור ישראל נפל אתמול, גיבור ישראל. כשקיבלתי את ההודעה בצהריים לא האמנתי. אורי חבר שלי ברמה האישית.
אתמול בצומת בית קמה, לאחר שנדקר מספר פעמים, מויאל ברגעיו האחרונים הצליח לשלוף את אקדחו ולנטרל את המחבל שדקר אותו. מותו של מויאל נקבע מאוחר יותר בבית החולים לאחר ניסיונות החייאה רבים. את העזרה שהוא עזר לתושבי דימונה, לתושבי ירוחם, לעם ישראל, לכל מי שעבר בבף הנחל בתחילת המלחמה ב7 לאוקטובר, הרים אליי טלפון, אמר לי מה אתה צריך, לרשותך, תחמושת, מה אנחנו יכולים, מדים, נעליים, לחברים, לכיתת הכוננות שלך. אמרתי לו, אני לא צריך שום דבר. אורי היקר, אני לא צריך כלום. אני צריך אותך בריא ושלם, ואת חיילי צה"ל. האיש הוא לב ענק, הוא חבר אמיתי. היום מאות אנשים הגיעו לבית העלמין ללוות אותו בדרכו האחרונה. מפקדו ספד לו, הייתי גאה בלחימה שלך, הצלת רבים. היית חרוץ, חכם, יפה. קשה לנו לכתוב עליך עוד דברים, ותגיד לנו שעבדת עלינו. בכל מקום הלב שלנו נשרף לגזרים, אין לי מילים. אני מצדיע לך אחי, מצדיע לך מכל הלב. תהיה נשמתך צרורה בצרור החיים. נוח על משכבך בשלום, אמן. ואבא יקר שבשמיים, שמור עליו. רב נגד אורי מויאל, גיבור חטיבת הנחל, בן 51 במותו. הניח אישה ו3 ילדים. במותו הציל חיים רבים. יהי זכרו ברוך.